אתה יודע כמה עקדות יצחק כאלה היו בשואה? וכמה מסירות נפש כזו הייתה בשואה? יהודים היו מתחבאים בבונקרים, בתוך מרתפים, שהנאצים לא ימצאו אותם. הם היו מוצאים אותם, סוגרים אותם, שמים בקרון ולמשרפות. ויום אחד, אישה הייתה בתוך הבונקר אחרי לידה טבעית. ימים שלמים בתוך הבונקר, יהודים התקבצו שם, 96 בערך יהודים בתוך בונקר אחד. ואישה הזו מסכנה, כמה רגעים אחרי לידה, ימים בודדים אחרי לידה, האישה בעצמה מסכנה, רעבה, מורעבת, רזה, שחורה, גל עצמות. ובתוך הבונקר, בלי חלב בדדיים, התינוקת מתחילה לבכות וצורחת, רוצה לנעוק, אבל אם אני אעניק אותה, אין לי כלום לתת לה, אין אוכל, אין חלב, אין כלום, שום דבר, והילדה בוכה צורחת, צורחת רעבה, מה עושים? מה עושים? והיא צורחת וצורחת וצורחת. ולפתע פתאום רואים מהחלון שהגרמנים מתקרבים. שיירה של גרמנים מתקרבים. והם מתוך האדמה, מתוך מלבן קטן עם סורגים, אומרים לגברת, תשתיקי אותה. תשתיקי אותה. איך אני אשתיק אותה, ילדה רעבה, אין מה לאכול. תניקי, תני לה, אין לי מה להניק, אני כלום. והילדה צורחת והרב אומר לה מחילה, אני מצטער, אבל לפי ההלכה, לביתך יש דין של רודפת. הבת שלך כרגע, לפי הספרים, הדין של הדין של רודף. היא תסגיר את כולנו פה, ובגלל הבכי שלה ובגללה, כולנו פה נמות, את מבינה? ופתאום הילדה צורחת. אז האמא אומרת, אבל מה אני אעשה? מה אתה רוצה שאני אעשה עם הילדה? זה הילדה שלי. אומר לה, מחילה, איך את חייבת להשתיק אותה? אומרת, איך אני אשתיק אותה? אומר לה, אני מצטער להגיד לך, אבל הדין של הדין של רודפת. זהו היא, תחי עוד כמה שעות. וכולנו נמות איתה ביחד, או שתצטרכי לחנוק אותה כדי שכולנו נחיה לעד, או שלפחות נחיה עד כמה ימים. וזה אבל הבת שלי. אבל המחילה, זה הדין. התחילה לבכות, אומר לה, אל תפקי. בא איזה אחד אמר רבנו, שלא תעשה את זה. זוזו. אמא, זוזי, תביא לי את הילדה, אני אעשה את זה. הזקן הזה בא לילדה, תפס אותה, מחזיק אותה, מסתכל לשמיים, אמר, אבא, אני עושה את מה שאתה ציווית, אבא. אני עושה כדי שכולנו פה נחיה, שהילדה הזאת לא תענש על זה שיש לה דין של רודפת ואנחנו נחיה, אבא. ופתאום היה קול של צעקה, רבנו, מה היא מלא? מה שעכשיו הוא עושה זו מצווה? אומר לה, כן, צדיקה. מה שעכשיו הוא עושה זה רצון השם? אומר לה, כן, צדיקה. מה שעכשיו אתה ציווית לחנוק את הילדה, זה מה שהשם רוצה ברגע הזה? אומר לה, כן. אתה בטוח, הרב? כן. אם ככה, אני רוצה אני לחנוק אותה. תן לי שאני אעשה את המצווה הזאת. מספר הרבי של אותו... של אותו בונקר. אומר, עיניי ראו ולא זר, אוזניי שמעו ולא אחר. היא תפסה את הילדה, חיבקה אותה, לקחה אותה אל תוך החזה שלה, אמרה לה, את הילדה שאמא חיכתה לה הרבה שנים את הלב שלי. אמא אוהבת אותך. ואמא מקיימת מצווה, אמא חייבת לקיים אותה, וגם לך יש זכות בה. אמרה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד.
מנשקת אותה, מוחצת אותה וחונקת אותה. אנשים בשואה עשו את רצון השם. אנשים בשחור, בשחור, בבור, בעומק, במקום הכי נמוך בעולם, לא עזבו את בורא עולם.